ייחודך, כרמת שומריהם, נריכם, תהרם, רחמי צדקתך. ערך העולם שלי, אופן סבתי, שאעמוד במצב שאני צריכה לשבת לכתוב עליך מכתב במקום לך. אחי היפה, שומר שלי, סרפיסטי שלי. כל החיים אמרתי שאני לא רוצה עוד אחים, כי לא הייתי מוכנה להתחלק איתך באף אחד אחר. רציתי שתהיה רק שלי, ונשארתי לבד. עידו, ליפה, אני מצטערת שהכזבתי אותך, שלא שמרתי עליך מספיק, ושלא הייתי שם במקומך. הכי יפה בגברים, אני נמצאת בסיוט, ורק מחכה להתעורר ממנו. להתעורר לתפילי השירים בפול ווליום במקלחת, להתעורר לניגונים בגיטרה. אחי יפה, אני לא נפרדת ממך, אני תכף אתעורר מהסיוט. אני אוהבת אותך, תשמור עליי ועל אמא ועל אבא ועל זיו, אחותך הגדולה לנצח. תבוא לי בחלומות.